יאללה, קח. איזה יש כזה סתום פה. מה זה, היא מפותחת, תראה כבר גדל הציצים, אני. מה זה? אתה לא יודע שבהתחלה איברי המין הפוכים ואחרי זה יורד? גם אצל בנים. מה, על מה דיברתם? זוכרת על מה דיברנו היום? מה יש בציצי? גם לה יש את זה. מה, חלב? נו, ברור. גם אמרתי לך שגם לאחותי יש את זה. אז זה יורד. זה יורד, המפיחה קוררת. איך היא נהנית. אבל אתמול... כן, מה, תנשמי. תנשמי, כן. דיברו היום בבוקר בבריאות על אישה אחרי לידה, מבחינה מינית. כן. אז הגוף של האישה מייצר הורמונים בשביל התינוק, לא בשביל הבעל. נכון. תשמע, אין מה לתאם, היא בקושי זזה, איך רגועה. אני שכחתי מה זה. לא, וזה וידאו, תבין. תפרחם עליך, טוב? כן, כן. לא, אתה יודע שהיה לה הפרשות, אל תרדי לוידה. שאלתי אותה, אמרה לי זה הפרשות שלך, כאילו, זה הורמונים שלך, כאילו. אז לאישה הוא... יש לנו אלכוהול? קנינו? בטח? כן, מה? צריך לעשות מדף לא וזה. לבכות. שלא תשים את הידיים בפנים. לא. מה שם פה להחלה? אולי את רוצה לשים... למקלחת, למקלחת. בסלט. לא לבכות. שוט, שכיף לך במקלחת? איזה כיף לה, היא סוגרת אצבעות כמו... זה מפחיד אותי. כן, מה, היא מפחדת? לא מפחידות, נכון? כן, אתם יודעים איך זה נראה? יש סרט שקוראים לו קרוסלה, שכל החיות האלה, המבוגרות האלה, עומדות מעל הילדים, זה נראה כמו גן חיות. הלב שלו לא עקומות, נכון? לא, היא פשוט... ממה היא נבלה? היא נבלת מהבשל. כזה ככה. לא, זה זווית ש... קודם כל רגליים, אחרי שהם ככה היו בה בתוך הבטן. זה פסיסה לקטנה. מה? זה ממש לא עקום. לא, זה לא עקום. לא, הם היו אומרות לי, הם היו אומרות הם בודקים כל כך טוב. שתפי לה את זה הבוטים. הטבור. תעוף לי מהעיניים. לא, פה. לא, זה הנפיחות שאמרתי לך, שאיברי מין היא אמרה לי ש... לא צריך להיבהל, גם אצל בנים. לא, יש שם כזה נקודות כאלה. לא, זה אתה... וואו, אני כל דבר מלחיץ אותי. שום דבר לא מלחיץ. אחרת שראיתי את האדם שהאור שלה היה כזה מקופל. כן. עדיין זה היה מקופל. איפה הבטן שלה כבר לא מקולפת? טוב, תשמע, אני מקולפת, עוד 2 עזבנו דקות אותה ו24 שניות מצלם. עכשיו צריך לשטוף, אבל אני פוחדת נורא כאן, כי אני לא יודעת כמה זה... אל תצא יותר מדי. כן, נקי. טוב, תסיגר, יד שנייה. תגיד, אתה נורמלי? מה? סגרנו אותך שאתה מוריד לה את זה, כבר היא כבר לא בבית חולים. לא בסדר, אני תביא מספריים. שעכשיו אתה מנדרוע. למה, ילד צמיד, מה? אוי, זה גם לא נוח. כל הכבוד מושיק, אנחנו אוהבים. ידו שמה ידיים בפה? שמה. עשה כאילו. בסדר. תקפל את זה ותשים לה... לא לבכות. בזהירות. אם אני שומעת את צועקת שרון? כן. כן. בואי שרון, בוא לפה, יהיה לך רגע. את חותכת לו? הם שמו לי את זה כזה צמוד כי מזה...